אנחנו בפרק האחרון והעצוב בסיפור על רחל אימנו. שימו לב, התחלנו עם כבשים, נכון? כבשים זו הביתיות, זה המראה הביתי, זה העדר שלי. גמלים הם כבר המסע. בגמלים הבית נגמר. היא יודעת, האישה היקרה הזו רחל, שהיא עכשיו יוצאת למסע ארוך, ארוך, המסע של מדבר חייה. וכשאנחנו נפרדים ממנה, כמעט בתמונה האחרונה שלנו עם אמא רחל, היא לוקחת את הטרפים אשר לאביה, ויושבת עליהם על הגמל, וכשאבא שלה מחפש אותם, היא אומרת, אני לא יודעת איפה הם, מה היא עושה? למה היא עושה את הדבר הזה שלפי חז"ל גורם בסוף למותה? מפני שהטרפים, מסבירים לנו חז"ל, הם סוג של עבודה זרה שאומרת מה יקרה בזמן מסוים, סוג של שעון אנושי. תזמונים, מתי יהיה טוב להשקיע בעסק הזה? מתי היא תתחתן ותפגוש את בן הזוג שלה? הטרפים, אומרים חז"ל, על שם שגורמים לרפיון ידיים. אימאלה, המגדת הזאת אמרה לי שאני אתחתן רק עוד המון שנים, שלא יהיו לי ילדים. תפסיקו, אומרת רחל, בטרם צאתה למסע הארוך יותר מכל המסעות. שבו על הטרפים. שבו על כל אלה שמנחשים לכם בעתידות, מנחשים לכם בקלפים. הקדוש ברוך הוא יכול לטרוף את כל הקלפים כולם. אני יושבת על הטרפים האלה, כי אני לא מקשיבה לזמן. אז חיכיתי לחתן שלי 7 שנים. כולם כבר בכו עליי וספדו לי. חיכיתי לו עוד 7 שנים, וגם עכשיו. אני יושבת ומחכה ומחכה ומחכה. לא מקשיבה לכל מי שנותן לי תזמונים וסקרים והסתברויות. חכיתי, ילדה שלי, תגיד לך. אל תקשיבי לאף אחד. הישועה שלך עוד רגע תגיע. ואת תשירי, אשיר על השם, כי גמל עליי. הגמלים הולכים לאט. גם הגמול שלך, על כל הטוב שלך, על כל התפילות שלך, יבוא לאט, אבל יבוא.